אוקיי. כן, היום, יום שני, אנחנו מקיימים פגישה מספר 133 של הקבוצה שלנו Learn Yiddish and Yiddish Literature Online בזום, והיום התאריך הוא דצמבר, מי זוכר את התאריך? 13. כמה? 13. כן, אז דצמבר 13, וכפי שאמרנו בפעם שעברה, ביום חמישי, אנחנו ננסה היום לסיים לקרוא את המאמר של מוניק דהן ושלי על המניפסט הספרותי של יחיאל פיינר. אפשר להעלות למסך את ה... כן, אני כבר אחפש את זה. בפעם שעברה, ביום חמישי, הספקנו מעט מאוד כי התחלתי לדבר על אחד הנושאים החשובים שקשורים גם לזיכרון השואה, וזה היה עיתונות שארית הפליטה אחרי השחרור, מה שניצולי שואה התפיסו והוציאו כעיתונות כאשר היו עוד אפילו במחנות עקורים. ומכיוון שהעיתונות הזאת הייתה די נרחבת, אני רק דיברתי על העיתון הראשון שהופיע כחודש וחצי לפני כל יתר העיתונים, ופורסם במחנה בוכנוולד, בגיליון אחד ואחרון, אף על פי שניסו להמשיך את זה, והעורך היה מרדכי שטריגלר, והרחבנו את הדיבור על העיתון באופן כללי. יכול להיות שבעתיד אולי אותם שישה עמודים אנחנו נקרא גם את העיתון וגם את המאמר איפה שניתחתי את המשמעות של אותו עיתון. והמסקנה שלי הייתה, גם ביום חמישי וגם בכלל במאמר, שבעיתון בא לידי ביטוי הרצון להמשיך על אף ששת שנות ההכחדה הנאצית, להמשיך את החיים היהודיים, ואנשים שכתבו שם מביאים לביטוי בתוך העיתון את כל המגמות האידיאולוגיות והחברתיות שהיו בבוכנוולד מיד אחרי השחרור. ומכיוון שדיברנו על זה לא מעט, הספקנו לקרוא רק כמה שורות, והיום ננסה לגמור את המאמר, אני מקווה. איפה הפסקנו? אז זהו, מישהו מכם יצטרך לעזור לי, כי לא הייתי בא... כן, אני טיפנתי. בעמוד 12, כן. צריך להתחיל מהמחבר מנסה תיאוריה שלמה. המחבר מנסה... הקטע האחרון. הקטע האחרון של עמוד 12. כולכם רואים את העמוד הזה 12? אתם רואים על המסך? כן. כן, כן. אוקיי, אז יאיר, אולי תתחיל. המחבר מנסח תיאוריה שלמה על תפקידו של המשורר בעולם. לשם כך הוא משתמש גם בשפה, בדמויות ובמקומות שאינם רק שאובים מתוך התרבות היהודית, מתוך העולם שבו התחפשר והוא התחנך. אמנם במבוא שלו זרועים מונחים מהתרבות היהודית כמו הר הקדוש של השירה, דור הפלגה, איוב, נמתת שערי תומעה, בני היכל דחיספין, סוגריים, ראשית שיר מזמור מת הארי הקדוש, מקף יצחק לורי אשכנזי, סגור סוגריים, גוטפון אברהם, סוגריים, תחינה ביידיש נפוצה ביותר בקרב יהודי מזרח אירופה, עבודת קודש, סוגריים, כרמז לעבודת הכהנים בבית המקדש, וסטנדר המזבח. רגע, מה שאתה עכשיו אמרת, ומה שכתוב במאמר,
אני ניסיתי להבליט את העובדה שכאשר יחיאל פיינר מנסה לנסח תיאוריה על תפקידו של המשורר על ההר הקדוש של השירה, זאת אומרת, הוא מדבר לא רק על המשורר היהודי, אלא משורר כמשורר בכלל. כשהוא מנסה לנסח תיאוריה על תפקידו של המשורר כמשורר בעולם, הרי שהוא לא יכול להימנע מלהשתמש בטרמינולוגיה השאובה מעולם הרוחני שממנו הוא בא. בעולם הרוחני שממנו הוא בא, זוהי היהדות המסורתית, זה הישיבה שבה הוא למד בזמנו, ובזה אני רוצה להגיד, הבאנו כאן כמה וכמה מונחים, איזה 6, 7, 8 מונחים, שכולם לקוחים מעולם רוחני יהודי. ואני בכוונה בחרתי באותם מונחים שהם מפתחות לניסוח התיאוריה שלו על המשורר, כדי להדגיש את העובדה שלא רק יחיאל פיינר, אלא כל אחד מאיתנו וכל אחד מהמשוררים בספרות העולם, כל אחד חי בתוך עולם רוחני שבא לידי ביטוי במילים שמשתמשים בהם. עכשיו, ברגע שיחיאל פיינר משתמש במונחים שכל אחד מהם שיאיר קרא, יש לו אסוציאציות במקורות שלנו, וכל מונח צריך פה הסבר מיוחד, אולי לא ניכנס עכשיו, אבל תן רק דוגמה, אם הוא מדבר על הסטנדר, כן? על הסטנדר, ברגע שאומרים סטנדר, אינני יודע, ואני גם לא חושב, שאביזר כזה של לימוד בישיבה קיים בתרבויות אחרות. וכמובן שעל הסטנדר לא רק היו שמים את הגמרא, אלא גם היו שמים ספר התפילה וכולי. האסוציאציה היא מיד לגבי משהו שקשור לתרבות היהודית, אבל לא כאיזה דבר זמני וחלקי, אלא ללב ליבה של התרבות היהודית. ובכל זאת, אני לא יודע אם פעם דיברנו, אני חושב שלא. האם יש לכם מושג, אנחנו יורדים עכשיו לאטימולוגיה של המילה סטנדר. האם מישהו יכול לנחש או יודע מאיפה באה המילה הזאת? אני יכול לנחש שסטנדר זה מהמילה סטנד, שזה מעמד, שזה מקום ששמים עליו ספרים או שמים עליו דברים. יפה. מכיוון שקלעת לחלק מההסבר, אז אנחנו לא נשאל את יתר חברינו בקבוצה ונלך ישר לעניין. אף על פי שסטנדר זה, אתם ודאי ראיתם, אני מקווה, הרי זה מין מעמד על רגל אחת. נכון. זה לא שולחן, אלא ברגע שאתה יושב, נגיד, ולומד תורה, בגלל שזה עומד על רגל אחת, זה מין משטח, כמו שולחן, אבל עומד על רגל אחת, אתה גם יכול להטות אותו אליך, זאת אומרת, הוא מאוד גמיש. והשורש של המילה סטנדר, כבר העיר לנו שזה קשור לאטימולוגיה לאו דווקא יהודית טהורה. האמת שסטנדר, כמו שאמר יאיר, זה בא מן השורש, סטה. כמו שאנחנו אומרים, סטיישן, סטטוט, כן? סטייט, כל אלה באים או נבנים מסביב לשורש סטה.
עכשיו, מאיפה בא השורש סתא? זה... מלטינית. לא תדעו. כן, מה אתם אומרים? מלטינית. באיטלקית סטארה זה נקרא, סטא זה נקרא עומד, ניצב. יפה, יפה. דבר עומד יציב. אבל אני אגיד, לטינית זה נכון, אבל ללטינית זה הגיע ממקום אחר. ולמה אני יודע את זה? כי פעם סיפרתי לכם שיש מילון שנקרא American Heritage. לא יודע אם ראיתם פעם, מילון אנגלית-אנגלית. בסוף המילון הזה יש נספח של שורשים שהם משותפים לכל מיני שפות בעולם בכלל, ושם מדברים על כך שבסוף המאה ה-19 חוקרי לשון עשו שחזור של השורשים האינדו-אירופאיים מלפני 5,000 שנה, ככה, שמהם באות רבות מאוד מהשפות שיש לנו כיום בעולם, כולל לטינית. והשורש סתא, כמו שאומר יאיר, מדבר על דבר שהוא עומד יציב, כן, על הקרקע. והסטנדר, הסטנט, כן, הגיע לתוך היידיש מהכיוון הזה. עכשיו, אותם מילים שכל אחד מהם יכול לקבל הסבר שלא ניכנס אליו, גם תרבותי, גם לשוני. ברגע שיחיאל פיינה משתמש בהם מתוך, רובם, או כולם בעצם, מתוך העולם היהודי, אני בא וטוען, וזה כבר טענה שלי לא במאמר, שברגע שיחיאל פיינר מדבר או מנסח תיאוריה על מה זה משורר, הרי שבגלל המונחים שהוא משתמש בהם במבוא, הרי שהוא מנסח תיאוריה על מהות של משורר מנקודת השקפה תרבותית יהודית. ואותו דבר ודאי יקרה באותו ספר שפרופסור רושובסקי הוציא בשביל תלמידים בקורס שלו, יורשי הסימבוליזם ב-1964, לגבי סופרים לא יהודים, שהם כדי לנסח את המניפסטים הספרותיים שלהם, ישתמשו במונחים שונים. כאשר המונחים שכל אחד מבעלי המניפסט מעידים, אם הם רוצים או לא רוצים, על עולמם הרוחני. כל מה שאני רוצה להגיד הוא שכשנמשיך עכשיו לקרוא את הניתוח של המבוא של יחיאל פיינר, נשים לב שמהות המשורר אצל יחיאל פיינר קשורה בצורה הדוקה ליהדות שממנה הוא בא. והנה יאיר הזכיר את הארי הקדוש, והוא הזכיר אחד הפואמות שלו, ואפילו מנוסח בארמית, והוא הזכיר גוט פונברום, שזו התחילה שנשים יהודיות אומרות במוצאי שבת. זאת אומרת שאם אנחנו מנסים להגיד מהי הגדרתו או תפיסתו של יחיאל פיינה, מה זה משורר, אנחנו צריכים לשים לב שהניסוח שלו הולך בכיוון של משורר יהודי, ועוד מעט נראה למה הוא מכוון באופן ספציפי. אז יאיר, תמשיך עוד קצת. רק רגע, שאלה, מה זה סטנדר המזבח? אני יודע מה זה סטנדר,
ואני יודע מה זה מזבח, אבל כן. אינני יודע מה זה סטנדר המזבח. יפה, השאלה שלך היא שאלה שאפילו לא חשבתי עליה, כן? והעניין הוא שאולי אנחנו בהתחלה קראנו את המבוא. קראנו את אותם שני עמודים, או כמה שהיו בתוך המאמר, לפני שקראנו את המאמר. אני מציע שכשנגיע למבוא עצמו, נקרא עוד פעם את ההקשר בתוך המבוא של פיינר, ונראה, כן? זו שאלה טובה. כי סטנדר המזבח, השאלה האם הכוונה, על פי שאלתך, האם זה המזבח של הקרבת קורבנות, או בזמן שאין יותר בית מקדש, והתפילה או בית הכנסת באים במקום, אז אולי המילה סטנדר רומזת לאחד האביזרים בבית הכנסת, שבעבודת השם בא במקום העבודה בבית המקדש. זה הכי רחוק שאני יכול להגיע לפני שאנחנו מסתכלים על המשפט המלא בתוך המבוא. סליחה, רציתי רק להעיר שסטארס, גם ביידיש אומרים שטייט. שטייט הבוהם, שטייט זה עומד. ודאי. לא, אז אתה מזכיר לי משהו שלא השלמתי את ההסבר שלי. יידיש, שקשור למיטל הוך דויץ', לאחד דיאלקטים בגרמנית, בגרמנית קשור לשפה, לשורשים האינדו-אירופאיים. נכון. ודאי. המון מילים ביידיש שבחלקם באים ממיטלוך דויץ', ומיטלוך דויץ' קשור לאותם שורשים אינדו-אירופאים, ודאי, ודאי. זאת אומרת, יידיש באותו American Heritage, באותו מילון שיש לי בבית, בנספח יש דיאגרמה איך השפות האירופאיות מסתעפות אחת מהשנייה, אחורה עד כדי השפה האינדו-אירופאית שחוקרי לשון שחזרו בסוף המאה ה-19, והם טוענים, כן, שהם הגיעו עד ל-5,000 שנה אחורה בשורשים. כן, ויש דיאגרמה מדויקת, כן, איזה שפה נובעת מאיזה שפה לפי התקופות, ויידיש היא אחת מהם שקשורה לשפות הגרמניות. כן. טוב, יאיר, אתה יכול להמשיך. עוד קצת. לעומת איוב, מזכיר פיינר, אחדים פרומי מוח מוכי צרעת. לעומת ממתת שערי תומה, מזכיר פיינר, את יכולה להעביר הלאה? עכשיו אתה נכנס לצמדים שהוא מזכיר במבוא, אז תגמור עם הצמדים, כן. לא, אבל צריכים להעביר לי את הדף, אם יכולה. לא, לא הבנתי את השאלה. למי שמזיז את הדף, אני כרגע צריך להזיז. רגע. כן. להזיז הלאה, לא הבנתי, כן. כן. מזכיר פיינר את מקדפים עם קצף מנבל על שפתי תליין, לעומת בני היכלה דיחסופים. היכלה, לא? היכלה דיחסופים, סוגריים. מזמור יצחק לוריה לסעודה שלישית בשבת, מוזכר במבוא ליווי של מרכאות, מתים בשירים עירומים, סוגר מרכאות, לעומת אזכור התחינה גוטפון אברהם, המבשרת בואו של שבוע חדש לטובה, מוזכר במבוא הקומפוזיטור צ'ייקובסקי מתעלה בשירת המתיקות של שחר חדש, סוגר סוגריים, מרכאות, לעומת עבודת הקודש, מרחיב פיינר ונקט בלשון, הם מקים על תופים קטנים של אורגיות ליליות ומלווים ריקוד של מוות שחור, לעומת סטנדר המזבח. סוגריים, מקום לימוד... זאת אומרת, לא זאת אומרת, על העניין הזה, סטנדר המזבח, לעומת אלה שמקים בתופים, יש שתי צורות מנוגדות, כן? כל הצמדים האלה, של עבודת השם, לעומת... עבודה אלילית וכולי, כן. איזה עוד צמדים הוא מזכיר? סוגריים,
מקום לימוד בעבודת השם מיהדות, מאזן פיילר מזכיר מרכאות נתחי בשר תלושים שנקראו בפיצוץ אימים של דינמיט במסתרים. סגור מרכאות. נגמרו הצמדים? נגמרו הצמדים? נקראו בפיצוץ אימים של דינמיט במסתרים, נקודה. שם מתחיל קטע חדש. אוקיי, אז העניין של הצמדים, כן, שיחיאל פיינר מביא, ברגע שהוא מביא דבר והיפוכו, כן, הרי שהוא מבליט את השוני, כן, בין מושגים שקשורים בעבודת בית הכנסת, עבודת השם, לעומת הברבריות של רצח וכיליון. ואנחנו רואים שכאן יחיאל פיינר, כשהוא מנסה לנסח תיאוריה על מה זה משורר, ואני צריך להוסיף פה, מה זה משורר יהודי, כן? לעומת משורר אולי בכלל, כן? הוא דוחף לכיוון שנראה הבדלים מהותיים בין מה שהוא רואה את עצמו כמשורר יהודי לבין משוררים ושירה של עמים אחרים. בלה, אולי תמשיכי הלאה. אוקיי. הצמדים המוזכרים בפסקה לאל, זה לעומת זה, אגב, אנה הצטרפה אלינו, לא אמרנו לך עוד שלום, אנה. שלום לכולם. זה לעומת זה, אכן קיימים במבוא של פיינר לצווי ונצוונציק, אך הם אינם מוצגים שם כצמדים. בכל זאת, קשה להתעלם ממבנה העומק של המבוא, המיוסד על מעין קונטרפונקט מוזיקלי ספרותי אצל פיינר, שבו הצמדים משולבים בטקסט בצורה ארכיטקטונית, אשר במהותה היא טכניקה של אילתור וקומפוזיציה ספרותית, באמצעות העמדת מוטיב מול מוטיב במהלך הטקסט, סוגריים, מוטיב יהודי שבקדושה מול מוטיב ארצי שבחילול הקודש, סגור סוגריים. כן, עד פה, רגע, רק, אני רוצה להוסיף הערה, אתם זוכרים שבפעמים הקודמות הקדשנו קצת זמן להסביר את המושג של קדושה, והנה כאן אנחנו רואים שגם הצמדים באים להבליט בתורת המשורר של פיינר, מהו מימד הקדושה אצל המשורר, כן? לעומת ההפך בספרות אחרת. כן, תמשיכי בלה. אוקיי. כמו הקונטרפונקט במוזיקה, המעמידה בקומפוזיציה אחת טון מול טון ותו מול תו, כאשר כל אחד מהם הוא עצמאי, שונה ואף מנוגד בתכלית מחברו, בקומפוזיציה הספרותית, טכניקת הקונטרפונקט של פיינר באה לאמוד את האפקט של העמדת זה מול זה בסך הכולל של הטקסט, עימות בין קולות עצמאיים ומנוגדים של התרבות היהודית וערכיה העליונים מול תרבות האדם וגורלו עלי אדמות, וכל כן. זאת כן. בחד המחתה. כן. ביחידה... אוקיי. אחד, כן. עכשיו, למה חשוב היה לי להגיד את כל זה? כי במבוא, כשנקרא אותו עוד פעם, אנחנו נראה שהצמדים האלה באים אחד עם השני, אחד עם השני. יש כאן מבחינתו של יחיאל פיינר איזושהי כוונה להראות מצד אחד אפשרות אחת של קיום אנושי, לעומת אפשרות אחרת של קיום אנושי, הבא לידי ביטוי אצל המשורר. בואו
בואי נמשיך עוד פסקה. אנחנו ככה די באמצע פסקה. וכל זאת בחד המחתה, מה פירוש הביטוי הזה? חד המחתה בעברית, כן? הכוונה היא באריגה אחת, איפה שבאריג יש שתי וערב. יש כזה וכזה, דברים ההולכים בכיוונים מנוגדים, אבל ביחד הם עושים את האריג. זה מילה בארמית, אבל משתמשים בעברית, כן. אוקיי. ביחידה קומפוזיציונית אחת, הוא המבוא לספר השירים צוויון צוונציק, המבוסס מראשיתו ועד סופו על קונטרפונקט ספרותי תרבותי כזה, ומייצר אפקט פוליפוני, אם להשתמש בלשונו של מיכאל בכטין. מטרתה של טכניקת הקונטרפונקט היא להשיג איזון ראוי והרמוני מסוים בין ערכי המסורת הספרותית היהודית לבין המציאות הקטסטרופלית עלי אדמות בזמנו של פיינר, ראייה פרפיגורטיבית המייצרת תמונת עתיד, זה לא קטסטרופלית, קסטרופלית. לא, זה טעות, קטסטרופלית. אז יש כאן בשני מקומות שיש, זה טעות. אמנם פיינר בעצמו אינו משתמש במילה קונטרפונקט, אבל זה מה שהוא מבצע בפועל במבוא שלו. כן, ומה שהתכוונו להגיד כאן, זה שהוא לא מתעלם מהמציאות, ולכן הוא מתאר את הזוועות האלה, שעוד מעט נדבר עליהם, והוא ידבר עליהם, אבל הזוועות האלה אינן מסיטות אותו, או מזיזות אותו הצידה, מההבנה שלו מה זה משורר פרק. יהודי ומה מטרתו של משורר. ודאי שמטרתו של משורר יהודי זה לא לשקף את המציאות הקטסטרופלית. אבל במציאות שלו ב-1930-31 זה מה שיש. ועל כן הוא כאילו במבוא אומר להיות משורר יהודי זה דבר אחד, אבל מצד אחר אני פה משורר יהודי בתוך מציאות שהיא לגמרי ההפך. כן. דניאל, אתה רוצה להמשיך? דניאל? דניאל, אתה על מיוט. אני רק שואל אם יש קשר בין זה למוזיקה של שנברג, שרואים את זה דקפוני או משהו כזה. תשמע, אני מניח של יחיאל פיינר לא הכיר את זה מפני שזה קצת מאוחר, לכן אין קשר מבחינת כוונתו של של יחיאל פיינר, אבל עד כמה שאני מבין מה זה המוזיקה הדודקפונית, ואני לא כל כך מבין, אני חושב שזה לא קשור. אוקיי. זה כן קשור למושג הקונטרפונקט, ולכן אני ניסיתי להשתמש בהגדרה מה זה קונטרפונקט ולדבר על זה. כן. דניאל, אתה יכול להמשיך לקרוא? לא, זו הייתה שאלה, אבל בסדר. כן, כן, לא, אני שואל אם אתה מוכן לקרוא, אתה לא חייב. לא, לקרוא זה קשה לי. אוקיי, בסדר. בסדר. אז אנחנו חוזרים ליאיר. כן. שמדי לי רגע. תולדות הטקסט הזה. תולדות הטקסט. תולדות הטקסט הזה, מקף, פרסום ספר השירים צוויון צוונציק, ארוכים ומפותלים, נקודה. ראשיתו בשנות ה-20 המאוחרות של המאה ה-20, בתקופה זו חובר יחיאל פיינר לחבורת סופרי יידיש אורתודוקסים שמואל נדלר ואלימלך שטייר. החבורה השתייכה לזרם הרעיוני של אגודת ישראל. שלושת החברים חיברו שירים ומאמרים גם תחת השפעת ספרויות אירופאיות.
הם כתבו בסגנונות כתיבה שונים, כגון שירה דתית ביידיש, שירים בהשראת הספרות הצרפתית, ושירים בהשראת הספרות האנגלית והאמריקאית, מיסודם של T.S. אליוט ועזרא פאונד. וגם בהשפעת הספרות הגרמנית, בין היתר הם כתבו טריוולטים וסונטות. טריולטים וסונטות. וסונטות. טוב, אני השתמשתי במושג המוסיקלי. כן. על פי מה שנאמר עד כאן, יחיאל פיינר... סונטה זה משהו אחר. נכון, אני אומר, אני... אוקיי. על פי מה שנאמר עד כאן, יחיאל פיינר וחבריו הכירו מגמות בספרות המודרנית האירופית של זמנם, גם הפוטוריזם והאימג'יזם. אליבד יחיאל פיינר, אלימלך שטייר היה מעורה בספרות הגרמנית. שמואל נדלר היה בר הכי בספרות הצרפתית, ויחיאל פיינר מזכיר במפורש זיקתו ל-T.S. אליוט ולעזר פאונד. הדברים להלן על קיום החבורה של שלושה סופרים אורתודוקסים צעירים כחבורה ספרותית אורתודוקסית פעילה, הנענית להשפעות מהספרות האירופית. הדברים להלן מבוססים על עדותו בכתב של יחיאל דינור, המספר על חבריו מנוער, שגם הם היו חלק מסופרי אגודת ישראל, במאמר שפרסם יחיאל דינור בשבועון העברי האמריקאי, הדואר, בניו יורק, בשביעי לאוקטובר 92, בשם שלושה היינו מצבה. וקודם לכן פורסם ביידיש ב-The Golden Gate בתל אביב בשנת 1983, בגיליון 110, 111, סוגריים ראה ביבליוגרפיה לפי הקיצורים קוף צטניק 1983 וגם קוף צטניק 1992. כן, השלושה היינו מצבה, הכותרת הזאת צריכה הסבר מסוים וקצר. כאשר יחיאל דינור, אחרי מלחמת העולם השנייה, הרגיש שהוא צריך לספר על שני חבריו שנספו בשואה. כן? אלימלך שטייר, אם אני לא טועה, בגטו ורשה, ושמואל נדלר, שנרצח על ידי הנאצים בפריז. הוא נותן בסוף הכותרת שלושה היינו מצבה. המילה מצבה כוללת גם את יחיאל פיינר. וכמו שכבר אמרנו, הרי יחיאל דינור טען שיחיאל פיינר מת. אז הוא כותב כאן על מה שבתוך המאמר יחיאל דינור קורא המזומת, מזומן. אחרי ארוחה, אחרי סעודה, מברכים ברכת המזון, וצריכים להיות שלושה גברים, שנקרא מזומן, כן? וככה הם קראו לעצמם בפולין, בין שתי מלחמות העולם, שלושת המשוררים, שהיו מתאספים לקרוא שירים אחד לשני. אבל אני לא רוצה... שתשכחו שאנחנו באמצע דיבור על תולדות פרסום הספר השירים צווי וצוונציק. זאת אומרת, כאן אנחנו מתחילים לספר איך קרה שהספר צווי וצוונציק, השירים של יחיאל פיינר, יצא בדפוס. על פי מה שידוע, יחיאל פיינר בעצמו לא מסר את זה לדפוס. ופה יבוא עוד מעט הסיפור, איך קרה שבכל זאת הספר הזה הופיע בדפוס ב-1931. יאיר, עוד קצת? במאמר זה מעיד דינור, עד כמה החבורה הזאת הייתה מגובשת, וכותב, מיילך כינה אותנו המזומן. מהשימוש הזה, בלשון הסידור אנו למדים כי הכינוי מזומן מתייחס לאו דווקא לברכת המזון אחרי ארוחה ששלושה גברים מברכים, כי אם לסעודה במרכאות
בענייני הרוח שאליה מזומנים שלושה משוררים לעליית גג של פיינר, לעליית גג של זאפה, וקוראים זה בפני זה את יצירותיהם, ומברכים על כך בתום ההתוודות הרוחנית. הכל ברוח ובאווירה של האורתודוקסיה היהודית. ועל כן כותב דינור, שלושה היינו, איש מאיתנו לא הוציא מידיו שיר לדפוס, טרם התברך במזומן. אין ספק כי לא הייתה זאת חבורה מקרית של סופרים צעירים, ויעידו על כך המילים שציטטנו זה עתה. כן. עוד קצת? אלא כן אם יש שאלות, כן, או קומנטרים. החברות הרעיונית והאינטימית, הבוקעת מזיכרונותיו של דינור, הובילה בשלהי 1929 או בראשית 1930 לשלב הראשון בתולדות הופעת טקסט השירים של יחיאל פיינר בצורת הספר צבי זוונצק, עדותו של דינור מובאת בזו הלשון. אתה, תוך כתיבה, רואה אני את שלושתנו נפרדים ליד דלתי עם תום אחד המפגשים. תן לי את השירים שלך, פונה אליי מוניה. לביתי, ולאחר עיון בעומק, אשלח לך אותם חזרה. אלא שתחת כתב מוניה זה שמואל נדלר, כן. אלא שתחת כתב היד החזיר לי אותם מוניה כספר שירים מוגמר בהוצאת קולטור ליגה הנודע בוורשה. מוניה היה היחיד במזומן המסוגל להרשות לעצמו פעלול מעין זה. עיין דיווגרפיה לפי מייזל ונחמן. כלומר, הוא כאילו נתן להם את זה לראות, אבל הוא בעצם כבר קודם לכן התפיס את זה. כן. טוב, בלה, אפשר להמשיך? אוקיי. מתברר שספר השירים צבי וצוונציק פורסם בדפוס ללא פיקוחו וללא ידיעתו של יחיאל פיינר, דווקא בהוצאת ספרים מודרניסטית של אגודת תרבות יידיש בוורשה, שנוסדה עוד בקייב מיד אחרי המהפכה הרוסית בשנת 1918. נחמן מייזל עבר לגור בוורשה ב-1921, ושם חודשה הפעילות של הקולטור ליגה ב-1925. אם נשאר כי לא הייתה התערבות כלשהי של עורך מטעם המוציאים לאור, הרי שכתב היד כשלעצמו על פי הספר בדפוס, היה כבר מגובש ומוכן למעשה לדפוס, ועל כך לא מזכיר יחיאל דינור דבר. הפרסום החפוז של כתב היד מסביר אולי את העובדה כי בספר שבדפוס חסרים מעמודים 23 ו-24, והמספור הרצוף קופץ מעמוד 22 לעמוד 25. יתר על כן, בדף השני שאחרי השער נדפס. צבי וצוונציק לידר, צבי וצוונציק יורן. להמשיך? כן. אוקיי, זה אגב, כתוב ברצף, צבי וצוונציק מילה אחת, פעמיים. כן. אוקיי. על פי מילים אלה, הספר כולל 22 שירים. לאחר ספירת מספר השירים בספר, ובהתחשב שבהדפסה הושמטו שני עמודים ממנו, יוצא כי הספר המודפס כולל בפועל לא יותר מ-20 שירים, סימן קריאה, המאורגנים בשני שערים, שער של טריולטים ושער של שירים. נוסף ל-20 השירים כולל הספר מסת מבוא, שעליה אנו מרכזים את הדיון במאמר הזה, וכן התנצלות המחבר, ובסופו של הספר כותב פיינר אחרית דבר בשם דיכטר שוטן. בסך הכל כמסתבר היו צריכים להיות בספר 22 שירים תחת 20 השירים שהופיעו בדפוס, ויש להניח בוודאות ששני השירים החסרים היו אמורים להופיע בעמודים 23 ו-24 החסרים בספר. אני שואלת, האם אמנם, כאילו... האם אמנם מה? האם אמנם, האם,
תראה, לא היה אז מה שיש לנו היום בוורד, סמן מספרי עמודים, ואז זה ממספר לך את העמודים אוטומטית. ככל שאתה מתקדם בטקסט, אז נוספים מספרי עמודים לפי הרצף הכרונולוגי. אני יודעת, אני למדתי להדפיס עוד בימי המכונת כתיבה, אז אתה לבד בעצמך צריך להדפיס בראש העמוד או בתחתית, לא משנה איפה, את מספר העמוד. ואז יכול להיות, אני חושבת, כאילו הוא קפץ מעמוד 22 לעמוד 25. סליחה, מי זה הוא? אני לא יודעת, הבוכר זצר, מי שאולי פיינר בעצמה, לא יודעת, אני לא יודעת. אוקיי, אני שלא שם. אתה מבין מה אני אומרת? יכול להיות שלא היו עוד שני שירים נוספים. בלה, אני לא שאלתי סתם מי זה הוא. קראנו זה אתה, שהספר יצא בהוצאה שנוסדה ב-1918, ואחר כך היא עברה לוורשה בשנות ה-20, וזוהי הקולטור ליגה, זאת אומרת, הוצאה מאוד מבוססת שפרסמה המון ספרים, והרי אמרנו, לא אמרנו, עכשיו אני אומר, מוניק דהן, זה לא כתוב עדיין, כי היא מצאה את זה אחר כך, מוניק דהן מצא שיר נוסף מצפי יונצוונציק, לבד באינטרנט, כן? אנחנו משערים, כן? שזה שייך לאותם שירים, כן? אותו סגנון ואותם נושאים. אז קודם כל, כנראה שבהחלט היו עוד שירים. זה דבר אחד. הדבר השני שאמרתי, זה פורסם בהוצאת ספרים יוקרתית, שאין להניח שהבוכר הזצר שם היה עושה טעויות כאלה. כן? זו בינתיים. אבל הנה עובדה שחסרים שני עמודים. אשמת מי זה, אם לא של הבוכר הזצר? אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים. יכול להיות, הרי שמואל נדלר מוניה ביקש ממנו את הטקסט, ומסר את זה, תשימו לב למי הוא מסר את זה. הוא מסר את זה לקולטור ליגה, שזו הייתה הוצאת ספרים בונדיסטית קומוניסטית, כן? שלהדפיס ספר של אדם דתי, כן? עם התוכן כפי שאנחנו ראינו עד עכשיו ועוד נראה הלאה, זה דווקא, הייתי אומר, סימן כבוד לקולטור ליגה, שהם היו פתוחים מספיק ומוכנים בלי צנזורה. כן? לבוא ולהדפיס ספר כזה. אנחנו לא יודעים הרבה מה דיבר שמואל נדלר עם הקולטור ליגה ולמי בדיוק הוא מסר את זה. כן? נחמן מייזל היה אז בין המנהלים של אותה הוצאה, ונחמן מייזל היה באותו זמן בצד הקומוניסטי. כן? אנחנו לא יודעים מה קרה, אבל אני הסתפקנו לתאר את העובדה איך בנוי הספר, ואנחנו עוד נמשיך לדבר על זה בהמשך של המאמר, אבל זה מה שאנחנו יכולים להגיד עד עכשיו, בתוספת לזה שכנראה נמצא באינטרנט, ואנחנו אפילו לא יודעים איך זה הגיע לשם, שיר אחד נוסף, אבל יותר... הוא לא חייב להיות מעצבי אונצמונצק, הוא יכול להיות, סביר להניח שפיינר כתב עוד שירים. לכן אני אומר, לפי התוכן, לפי העניינים, זה נראה שזה שייך. לא אמרתי שזה בטוח, אבל מכיוון שהיו חסרים שני עמודים, והנה כאן יש לנו שיר, כן? אני לא יודע אם מה שמוניק ראתה, צריך לשאול אותה, האם יש שם מספור או אין, זה אני לא זוכר ששאלתי אותה, כן? אבל
בואו נסתפק בינתיים לזה, ונראה מה המשכנו לכתוב, כי המשכנו להתייחס למבנה של הספר. כן. אוקיי. להמשיך? כן. אין ספק כי המבנה הפוליפוני של הספר, העוצר בתוכו כמה קולות מתנגשים, המקננים בליבו של יחיאל פיינר בעצמו. מבנה זה ראוי לניתוח מעמיק ולמאמר נפרד, לדיון החורג מגבולות המאמר הנוכחי. אף על פי כן, אי אפשר להתעלם כבר עכשיו מאופי שמות 20 השירים שבספר, ואלה שמותיהם. ציטר, רעד, אומת, עצבות, טרייסט, נחמה, ייאוש, דה פרופונדיס, דה פרופונדיס. ממעמקים, דמרונג, דמדומים, דמרונג, דמדומים, וי, כאב, בוהם, בוהמה, הלבנחט, חצות, גינחמנה, גינחמנה, מחנה צעיר, לא, יין מחנה. יין מחנה. חסר גימל או שלא חסר גימל? חסר. חסר. מחנה צעיר, שפין ובס, קורי הקביש, התוג, התוג גשטורבן, יום עבר ומת, צבוי, הא? מה? שנייה אחת, אני קצת... קצת יבש לי בגרון. סליחה. תשוקה או תזוי, הנה כך, הארבסט, סתיו, אייך, לכם וניגון. כן. בולטת העובדה כי הרוב המכריע של השמות האלה עוסק בעיצוב וניסוח רגשות ואו מצב רוח של דמדומים, מוות והכדרות שבחיים. לכן, אין זה מפתיע למצוא מעין מוטו כבר בראשית הספר בעמוד השני של אחרי השער ובו נכתב. קשה קצת, תכף אני אנסה להגדיל את זה. צוויון צוונציק לידר, צוויון צוונציק יורן, אשטרול אינטונקל מידר, אשטרל אינטונקל מידר, הוטשטום הקייבר גגרובן. צוויון צוונציק לידר, צוויון צוונציק יורן, הריינפיר. ובתרגום לעברית, 22 שירים, 22 שנים, קרן אור בעלתה יגיעה, באלם פה, קבר חפרה לה. 22 שירים, 22 שנים. כן. אנה, את יכולה להמשיך? כן. היא קטסטרופה, אבל... יאללה, אנה, יאללה, אנה, קדימה. רגע, מה אמרת קטסטרופה? לא הבנתי. הוא אמר קטסטרופה, אין לי נקודות. אני רוצה להבין. בסדר. מה זאת אומרת שאין לך נקודות? שזה בלי ניקוד, אנה מתכוונת שזה בלי ניקוד. אוקיי, I will try, נמשיך. יופי, כן. איפה אנחנו עכשיו? המוטו. המוטו בעמוד השני. המוטו במוד השני, הזה של הספר מופיע על עמוד אשר שמריז, חמבו לספר בשם הריינפיר, ריינפיר, שילוב כזה בין חמותו לחלטה. אנה, אני שכחתי שעכשיו זה לא יידיש אלא עברית ואין נקודות, את צודקת. זה מאוד קשה.
אז אנחנו לא נענה אותך, לא ניתן לך לסבור. כן, נכון. יאיר, לא, אני שכחתי שאתה לא יאיר. כן, נכון. כן, אולי אתה תמשיך, יאיר. המוטו בעמוד השני הזה של הספר, מופיע על עמוד השער שמכריז על המבוא לספר בשם הריינפילד. שילוב כזה בין המוטו להתחלת המבוא לספר אומר דרשני, וגם משליך על משמעות הספר כולו בעיני יחיאל פיינמן. משום שהמוטו הזה בנוי כמעין טקסט מכורז ביידיש, הוא מתנגן ומפרש אליבא דפיינר את מהותו של ספר השירים, לאמור, הספר שלפניך הקורא מכיל בתוכו כמעט המחזיק את המרובה, 22 שירים המסכמים ניסיון חיים של 22 שנה, סוגריים, זהו גילו של המחבר שנולד בשנת 1909. פיינר אומר במוטו הזה עוד יותר, ספר שירים זה הוא קרן אור הזורחת בתוך אפלה ידיעה, סוגריים, אם ירצה, כבר כאן מופיעה ההתנגשות בין השמיים, מקור האור, לבין העלתה השוררת על פני האדמה של בני האדם, האפלה הידיעה. קרן אור הזאת, שהיא ישירה, לא מצליחה להתרומם לגבהים של חלום נעלה. את יכולה רגע להעביר על התעמוד? רגע, כן. קרן אור הזאת שהיא עשירה לא מצליחה להתרומם לגבהים של חלום נעלה עבור האנושות, ותחת זאת, במקום להאיר את הגבהים, קרן האור הזאת, השירה הזאת, חופרת קבר עמוק באדמה וקוברת בו את הרגשות המובעים בשירים שבספר, שמקומם אל בין המתים ולא כסם חיים. ההתנגשות הזאת בין האור לבין האפלה שבתוך קבר מחוץ לחיים היא למעשה המוטו של ספר השירים של יחיאל פיינמן. פירוש כזה למוטו שהבאנו לעיל מקבל את אישורו בדברי המבוא של יחיאל פיינמן לספר שיריו, כפי שנראה בהמשך גם בתרגום בעברית של המקור ביידיש. נקודה. כן. ומה ממשיך? שלב נוסף בתולדות אופן קיומו של הספר צוויין צוונציק התרגש ובא לאחר מלחמת העולם השנייה, כאשר יחיאל דינור שהיה בעל תעודת עיתונאי השתמש בה מספר פעמים כדי להעלים את ספר השירים שלו צוויין צוונציק שפורסם בשנת 1931 בחתימת יחיאל פיינמן. זאת הוא עשה הן בספרייה הציבורית בניו יורק בה הוא ביקר כעיתונאי מישראל, והן מהספרייה הלאומית והאוניברסיטאי בירושלים. בפרוטוקול מספר 9 של שיחות יחיאל שיינטוף עם יחיאל דינור, סיפר דינור בשם ישעיהו אברך, סוגריים, חבר מועצת המנהלים של הוצאת עם עובד, את הדבר הבא. ישעיהו אברך הוא זה שסיפר לדינור על ספרו צוויון צוונציק, לידר, שמוצג בניו יורק, בתערוכה בשולחת מתחת לזכוכית, בשולחן נראה לי. שולחן, כן. בשולחן מתחת לזכוכית. כספרו של סופר שנספה בשואה, הסופר יחיאל פיינמן, שיינטוך 2003.38, יחיאל דינור מספר על ההמשך לידיעה הזאת, ואומר, עיין שיינטוך 2003.50. בשנת 1956 הודיעו לי בשירותי בניו יורק שבספר, מת הסופר שהושמד באושוויץ נמצא בספרייה הלאומית הציבורית כמוצג נדיר תחת זכוכית, הלכתי לספרייה, סוגריים, ניו יורק פאבליק לייבררי, הצגתי תעודת פי א' נון כסופר מישראל הכותב... תעודת פן, זאת אומרת תעודה של עיתונאי, כן. כסופר מישראל הכותב סיפור חייו של סופר זה שהושמד, קיבלתי את הספר לידי, יצאתי מהספרייה, שרפתי את הספר, לפני 30 שנה בערך, בשנת 1963, מישהו בתל אביב מסר לי שבספרייה הלאומית בירושלים נמצא הספר, במרכאות, נסעתי לירושלים, מתברר שמנהל הספרייה מר אלקושי, ידע מי אני,
לא הייתי זקוק לתרמית כדי לקבל את הספר לידי, יצאתי, אתה יכול להוסיף? יצאתי מהספרייה ושרפתי את הספר. לפני מספר חודשים בשל 1993, שמעתי משני סטודנטים המתחקים אחר קורות חייו של קוף, של קצטניק, שהספר צביון צמונציק נמצא בספרייה הלאומית בירושלים. על מה שבירושלים, על מה שקרה בירושלים העידו עובדי הספרייה הלאומית וסיפרו. יחיאל דינור הופיע בליווי קצין צה"ל, הוא ביקש לראות עותק של הספר צביון צמונציק מאת יחיאל פיינר. יחיאל דינור היה אז בשלהי 1933, סופר מוכר כקוף צטניק כ-30 שנה ויותר לאחר הופעתו במשפט אלפא. אנשי הספרייה הלאומית מיד נעתרו לבקשתו ומסרו לידיו את העתק, את העותק בספרייה של ספר השירים צביון צמונציק, העותק היחיד שנותר במחסני הספרייה הלאומית, סוגריים, ידיעה פנימית שנמסרה ליחיאל שיינדוך על ידי טובה שיינדוך אשתו, שעבדה אז בספרייה הלאומית בירושלים. הייתה זאת הפעם השלישית שיחיאל דינור העלים עותק מספרו של יחיאל פיינר צביון צמונציק לידו. על פי עדותו שלו, שני עותקים הוא שרף, ואילו העותק השלישי בשנת 1903, הוא השחית וגזר לגזרים, כפי שהוא מעיד במכתבו למנהל המחסן של הספרייה הלאומית, שלמה גולדברג, סוגריים, ראה לאל, במכתבו של יחיאל דינור, ושלמה גולדברג שפרסמנו בראשית המאמר הזה לאל עמוד מספר 3. כן, בזמנו קראנו את הדבר, מה שאני רוצה להגיד, אולי כבר סיפרתי לכם, זה באמת היה בפעם השלישית שהוא לקח את הספר והשמיד אותו, זה היה עותק יחיד בספרייה הלאומית. המזל של הספרייה הלאומית היה ששנים קודם לכן אני צילמתי את העותק הזה לצורך השיעורים שלי בחוג ליידיש באוניברסיטה העברית, והיה לי בבית עותק מצולם של הספר, ואז נתתי במתנה את העותק הזה לספרייה הלאומית, ועד היום יש להם את ה... עותק הזה שפעם צילמתי מעותק שאחר כך דינור השמיט. לא הספיק לשרוף גם את זה? אם לא היה לך צילום... לא, הוא הגיע רק פעם אחת, פעמיים לספרייה הלאומית. פעם ב-53, פעם ב-93, הוא לא היה בא כל פעם, כן? ואז הוא כבר לא היה כל כך צעיר כדי לעשות את זה. העובדה שבספרייה הלאומית היה עותק יחיד, ואחרי שהוא השמיד אותו אני נתתי להם, זה לא אומר הרבה. אני לא יודע כמה עותקים התפיסו ב-1931 מצביון צמונציק, אבל אנחנו יודעים היום שבעולם, כן, מתגלגלים עותקים נוספים. הבת של יחיאל דינור, הבת של קצטניק, שאיתו, כמו שאמרתי, לא דיברה במשך 30 שנה, לפני שנתיים, שלחה לי צילום של צביון צמונציק, שחברה שלה מצאה באיזשהו מקום, והבת של קצטניק צילמה שני עותקים ושלחה לי אותם. אחד נתתי למוניק דהן, ואולי אפילו שניים, כן. זאת אומרת, בעולם, בכל זאת, יחיאל דינור לא היה יכול לנסוע לכל מקום, כן. ויכול... הוא לא הצליח, אבל מתי שהוא כן הצליח, 3 פעמים להשמיד עותק, אני מניח שהוא אף פעם לא חשב שהוא יצליח להשמיע את כל העותקים. עד כדי כך הוא לא היה אדם תמים. עצם העובדה שבכל זאת הוא השמיד 3 פעמים, לדעתי זהו מעין, זה רק לדעתי, מעשה סמלי, איפה שהוא מנסה להדגיש שוב ושוב שיחיאל פיינר וכל מה שהוא מייצג לפני המלחמה,
כבר לא קיים. אחרת אין לי הסבר, כן? הרי הוא, אף על פי שאנשים היו איזה מילים, לא שפוי, לא, אני לא חושב. אני חושב שקצתי כי יחיאל דינור היה אדם שפוי לגמרי, ובשבילו הערך הסמלי של הכרזה על מותו של יחיאל פיינר קשור בעצם להכרזה סימבולית שאותו עולם, בין שתי מלחמות העולם מת, ומה שחשוב עכשיו זה מה שקצטני כתב על השואה. כן. אולי היה פנאטי, אפשר להגיד, במידה מסוימת. מה? אני אומר, אולי הוא היה פנאטי בצורה מסוימת, או גילה צורה של פנאטיות בזה שהוא התמיד בזה. אתה אומר יאיר פנאטי? כן. פנאטי, כן. אני לא חושב, כי פנאטי... אני אתקשר, אני פשוט באמצע שיעור זום עכשיו, אני אתקשר אליך בעוד חצי שעה. כן. תודה. ההגדרה של המילה פנאטי, שלא חיפשתי אותה במילון, כן? אולי אם נחפש במילון, נראה שהיא מילה שהיא קרובה לאדם שעושה דברים עם לא הרבה מחשבה, אלא הכל מתוך רגש. אני לא חושב שיחיאל דינור היה אדם כזה. הוא היה אדם רציונלי מאוד, וגם כל מה שהוא כתב על השואה, זה היה מתוך ניסיון רציונלי לגמרי, כמובן מלווה ברגשות שלו עצמו כניצול שואה, אבל הדבר העיקרי היה להשאיר עדות על הרוע ומה שקרה עם העם היהודי. כן, אינני חושב שהוא פעל בדחף שאי אפשר להתגבר עליו, כן? אני לא יודעת אם אנחנו יכולים להעריך, כמובן אתה מכיר הרבה יותר מכולנו ביחד, סיימתי לקרוא את הספר סלמנדרה, ש... ידיעה טובה. כן, כן, אני באמת באיזשהו שלב ממש לא יכולתי... גם את, אנה? כן, כן, אני לא ראיתי סלמנדרה. רגע, אנה, תני לבלה לגמור, אחר כך תגידי, כן. אוקיי, אני ממש באיזשהו שלב לא יכולתי להוריד אותו מהידיים, קראתי אותו ככה לתוך הלילות עד שסיימתי. ושוב פעם, אני הרי קראתי, סיפרתי לכם, קראתי את קראו לו פיפל ואת עמק הבובות עוד בתור ילדה בת 12, ואני עכשיו מבינה כמה לא, אני אקרא אותם שוב באיזשהו שלב, כמה לא הבנתי אז, ועכשיו כשקראתי את סלמנדרה, אני חושבת שגם הצורה שהספר מתחיל, כאילו מתחיל מחיים נורמליים לחלוטין, של עיר, של זוג אוהב, של חברים, ולאט לאט, פשוט כאילו לא מרגישים איך הדברים נהיים פחות ופחות נורמליים ואכזריים, ויש לי הרגשה שזה איזשהו תהליך מקביל של איבוד שפיות של בן אדם מתואר שם, והיו קטעים של תיאורים שאני אמרתי לעצמי, ככה בן אדם שפוי לא יכול לכתוב. למה? כי אין לי כרגע את הספר, החזרתי אותו לספרייה, אבל באמת תיאורי האכזריות של אני לא זוכרת כבר, באמת, של... שם בתיארים כשאומרים ליהודים לעמוד כל אחד בשער אחר כן, לעשות פוזה ואז להרוג אותו ולצלם את הפוזה ומי שעמד ולא יכול אחרי שהרגו אותו לא יכול להמשיך לעמוד כן, זה חוסר השפיות זה של התיאוריה הנאצי, לא של הסופר כן, אבל נכון, אבל רק לתאר את זה תראה, אני לא יודעת, אתה יודע, זה די קאוטי בשוק הדברים שקראתי,
ובאמת בעולם שלי, שהוא פחות או יותר שפוי, אני יודעת מי מאיתנו שפוי לגמרי, זה ממש דברים שנמצאים כאילו מהעבר השני, מהעבר של בן אדם שפוי לא יכול לכתוב ככה. אולי אני שואה, אבל... אלא אם את אומרת את כל זה, אז יחיאל דינור הצליח, הצליח כסופר גדול. כן, ללא ספק הוא הצליח. זהו. כן. כן. היו שם כמה דברים שאני לא הבנתי ממש למה הוא הכניס אותם. תני דוגמה. פתאום נוסעת לוורשה, והיא נמצאת כאילו במרד של הגטו, ו... סניה, לפני שהיא חוזרת לבירקנאו, לאושוויץ. נראה לי, היה לי, לא יודעת למה הוא הכניס את זה, לא שייך לחלוטין לדעתי, אבל טוב, מי אני ש... לא, זה שייך במובן הזה שאם זה נכון מה שהוא כותב, כאשר הוא עבד באושוויץ, בזונדרקומנדו, אם זה נכון מה שהוא מתאר שהוא עבד שם, ושהוא מצא את גופת אשתו כאחד הדנטיסטים שמטפל בגופות. כן. אם זה נכון, אז זה מתקשר, כן? כן. טוב. איפה אנחנו? רגע, מי היה האחרון שקרא? יאיר קרא. יאיר, איפה הפסקת, יאיר? על ההשחתה של הספרים. כן. כן, אנו, כן. צריך להתחיל באנו סבורים. כן. רוצה להמשיך, יאיר? אני רוצה להוסיף למה שבלה אמרה לגבי שפיות או אי שפיות וכולי בסלמנדרה. תראו, בספר שפרסמתי, ב-2009 על סלמנדרה, זה נקרא סלמנדרה מיתוס והיסטוריה, כאשר אני בפרטים גדולים מסכם כל אחד מ-12 הפרטים בספר, אני מגיע למסקנה, כמו שבלה אמרה, לאט לאט נכנסים לשואה, אבל לא נכנסים בצורה חאוטית, אלא כל פרק, באמת, על פי הסיכום שסיכמתי כל פרק, זה ברור שהוא מתאר שלב מתקדם יותר כל פעם, נכון. של ההשמדה ההמונית הנאצית. זאת אומרת, הספר סלמנדרה ב-12 הפרקים שלו, זהו ספר מחושב ביותר. זה לא שאיזה זיכרונות חאוטיים של אדם, נגיד, לא שפוי, כן, שבפרץ הרגשות שלו הוא מתאר כל מה שהוא זוכר, ובמקרה יוצא לו רומן שהוא בנוי בצורה מסודרת, שלב אחרי שלב, שמתאר את ההיסטוריה של ההשמדה, מה שהביא להשמדה ההמונית, כן, בכל שלב ושלב, אצל הגרמנים. ואני רוצה להזכיר לכם, שאני לא יודע איזה עותק היה לך מהספרייה. נראה לי אחד מהראשונים, אם לא הראשון. אם בראשון... ב-46. זהו, אז בראשון, אם ראית בהתחלה, יש כמה שורות, אני לא יודע אם זה 9 או מספר כזה של שורות של הקדמה, שאחר כך הם נעלמו מכל יתר ה-9, מכל יתר 8 המהדורות הבאות. עכשיו, באותן 9 שורות שנעלמו אחר כך, קצטניק אומר במפורש, הוא אומר, אני רציתי לכתוב, כן, על מה שקרה בשואה, אבל כשהתחלתי לכתוב מיד הבנתי שאני לא אוכל בקרח אחד לתאר את כל מה שצריך לספר. כן, ולכן אני מצטמצם פה, וזה ברור שהוא מתכנן
פרקים נוספים. זאת, ברגע שהוא התחיל לכתוב, הוא הבין שכדי לתאר מה שהוא יודע כעד, כן, ספר אחד לא יספיק. וכנראה שבאותו רגע הוא החליט מה להכניס לסלמנדרה ומה להשאיר לספרים האחרים. ועל פי מה שיצא בסוף בסלמנדרה, אותם 12 פרקים, הוא כנראה החליט שהוא יתאר את תהליך ההשמדה על, על, על השלבים, כל אחד שלב מתקדם מהשני, כן? מ-1939 לפני פרוץ המלחמה, ואחר כך הגטו, ואחר כך מחנות העבודה, ושלב אחרי שלב. וכי הוא הרגיש שאחרת לספר שלו לא תהיה צורה. הצורה של סלמנדרה זה תיאור היסטורי לפי שלבים של העדות של קצטניק על מה שהוא היה עד. כן? אני קראתי את סלמנדרה לפני חודשיים בערך, שלושה. כן, כן, אנחנו דיברנו, וגם כן התרשמתי באותה צורה. שלבים שלבים מהשפיות לאי שפיות עד השחרור שלו בסוף. נכון. עיין השחרור, כן. שחרור, כן. שחרור. על ערימת גופות. נכון. אבל יש להניח שזה נכון, שהרי הוא חי. כן, כן. אוקיי. מה שהפתיע, אני לא יודעת אם הפתיע, אבל הוא כותב שם שהוא מודל י"ד ברקוביץ', שלולא ברקוביץ', הוא כותב שהספר לא היה נכתב. את יודעת למה הוא עושה את זה? למה? אז פה אני אגיד מה שכתבתי בספר שלי, סלמנדרה מיתוס והיסטוריה וכתבי קצטי, ב-2009, אני מקדיש דפים לא מעטים לחלקו של י"ד ברקוביץ' בהופעת הספר. העניין הוא כזה, יחיאל דינוך, ברגע שנגמרה המלחמה, כן? הגיע, ולא נדבר על כל השלבים, הגיע למדינת ישראל, כאשר בידיו כתב היד ביידיש של סלמנדרה, שהרי במקור זה נכתב ביידיש. ואולי סיפרתי לכם שלי יש המקור ביידיש שעוד לא פרסמתי, כן? וגם לא אדבר על איך המקור הזה בנוי. כי גם המקור שיש לי, אף על פי שהוא קדם לספר בעברית, לספר סלמנדרה בעברית, הוא כשלעצמו הדבר הכי קרוב לכתב היד שאין לנו. יש לנו, הרי הוא כתב את זה בכתב יד. לנו יש העתקה מכנוגרפית ומכונת כתיבה של מזכירה של קצטניק, של יחיאל פיינר, שעשתה את זה בתל אביב. ורואים שזוהי העתקה של כתב יד, מכיוון שבכתב היד הזה ביידיש שיש לי, עדיין אין חלוקה לפרקים, ורואים שזה כאילו טקסט רצוף אחד, שהוא עתק מאיזה כתב יד שלא נשאר לנו. עכשיו, את כתב היד הזה ביידיש ניסה יחיאל דינור לפרסם כשהוא כבר היה בארץ. הוא פנה לכל מיני הוצאות וזה לא הצליח. אני מספר את כל ההיסטוריה הזאת בספר שלי ב-2009. ואז הוא ישב שולחן, כיסא ליד השולחן עם ברקוביץ', כן?
לא היה המתרגם הראשון של הספר, אלא מי שתרגם את הספר מיידיש לעברית, זה היה יוד למד ברוך. יוד למד ברוך בתל אביב היה מומחה לתרגומים לעברית של ספרות קלאסית של העולם. והוא קיבל משימה מטעם הוצאת דביר, שברקוביץ' היה אחד מהלקוחות הקבועות של ההוצאה הזאת. הוצאת דביר ביקשה מיוד למד ברוך לתרגם את הטקסט ביידיש של קצטניק יחיאל פיינר לעברית. ברגע שהוא עשה את זה, ואז הוא היה מוכר כמתרגם מצוין, ברגע שהוא עשה את זה וגמר, הוא כתב מאמר על קצטניק בעקבות התרגום של סלמנדרה ביידיש. זה מאמר מעניין וחשוב, אבל מכיוון שהספר, התרגום של יוד למד ברוך, מה שקראו לו יל ברוך, היה צריך להופיע בהוצאת דביר, הם נתנו את התרגום של יל ברוך לברקוביץ' לבדוק אותו. וברקוביץ' ישב ובדק, וכאשר יחיאל דינור ידע שמתרגמים את הספר שלו מיידיש לעברית, הוא ישב ליד יל ברוך. כשיל ברוך תרגם, הוא היה שם, והוא עזר לו במידה ועזר לו. אמנם יחיאל דינור ידע עברית כשהוא עלה ארצה, כן? והרי הספר בעברית התפרסם מהר מאוד, אז הוא היה עולה חדש, והוא לא ידע, כן? יחיאל דינור הרגיש שהוא לא יודע מספיק עברית יומיומית, אף על פי שיחיאל פיינר כידוע היה מורה לעברית בלוץ', אבל העברית של ארץ ישראל, עוד לפני הקמת המדינה, ב-46, כן? הוא הרגיש שהוא לא רוצה להתמודד בעצמו, ויל ברוך תרגם, וקצטניק ישב לידו, יחיאל דינור ישב לידו, יש לנו על זה עדויות, אז יש להניח שהוא עזר לו, אבל התרגום הוא של יל ברוך. ברגע שהתרגום לעברית של סלמנדרה הגיע לידיים של יוד דלת ברקוביץ', שהוא היה אחד האנשים המוכרים ביותר, כן, בהוצאת דביר. למה? כי הוצאת דביר עסקה בפרסום ספרי יהודה בלב ברקוביץ', סיפוריו ביידיש בתרגומו של ברקוביץ' לעברית. זאת אומרת, הוא היה בן בית ברקוביץ' וסמכות מוכרת בדביר. אז ברקוביץ' קיבל את התרגום של יל ברוך לביקורת. ובהתכתבות בין ברקוביץ' ליחיאל דינור, שקראתי אותה, הוא הכניס שינויים רבים. וואו. והוא לא שמח על יל ברוך, אבל ברקוביץ' כמו ברקוביץ', הוא הכניס שם שינויים רבים. ולכן כאשר יחיאל דינור מודה לברקוביץ', כן, על הוצאת הספר בעברית, הוא לא מספר את כל הסיפור על יל ברוך ועל ברקוביץ', אבל היה, ידו היה בפרסום בעברית, ידו של ברקוביץ', של סלמנדרה. מה עוד שיחיאל דינור היה מאוד מיודד עם ברקוביץ'. עד כדי כך, אני אתן לכם דוגמה עד כמה הידידות הייתה גדולה. כאשר יחיאל פיינר בפולין, בערך ב-1938, הצטרף לפרוגרסיסטים, לאנשי ז'בוטינסקי בפולין, והפך
לביתריסט. כאשר הוא עלה לארץ, כן? קופצטינסקי, יחיאל דינור, הוא המשיך להיות פעיל בקבוצה של ז'בוטינסקי ושל הפרוגרסיסטים, והוא בעצמו, יחיאל דינור, מספר במכתבים שלו. יום אחד הוא יושב בבית קפה בתל אביב, איך קוראים לאלה שמגישים את השתייה? מלצרים. איך? מלצרים. כן, ומלצר ניגש אליו ומוסר לו מודעה של המחתרת נגד המנדט, שאותה מודעה צריך להדביק על הקירות. ומתברר שיחיאל דינור היה פעיל בעניין הזה של המחתרת. ולכן, כאשר המשטרה של המנדט החלה לעשות חיפושים ב-46, מגיע יחיאל דינור לברקוביץ' הביתה, עם צרור כתבי יד ודוקומנטים, ואומר לו, תסתיר לי אותם, שלא יתפסו אצלי את החומר המחתרתי הזה. עכשיו אתם מבינים קצת למה התודות לברקוביץ' הן מעל ומעבר גם לעניין של הספר. כן. בכל אופן אני מבין מזה שהוא העדיף את התרגום של ברקוביץ' לתרגום השני. לא, הוא לא העדיף, אלא תראו, בתל אביב ובדרך כלל בעסקי המולות, ההוצאה לאור של ספרים, יש איזה סדר היררכי, כאשר הוצאת ספרים יש אנשים קבועים שהם הנותנים את האישור הסופי. ובהוצאת דביר, יל ברוך היה מתרגם מאוד חשוב, אבל ברקוביץ' היה צריך להיות הפוסק האחרון. וברקוביץ' כמו ברקוביץ'. אנה רצתה להגיד קודם משהו על סלמנדרה. אוקיי, בבקשה. יש לנו עוד שבע דקות. אני לא יודע סלמנדרה, אבל אני צריכה לדבר על... We say in the one time that sometimes the people said now that was... For example, when there was the published this book was almost scandal, people was in shock. But which book? One moment. Salamandra book? In Israel, yeah. 46. People was shocked, but I think that was not good time to open the this box, because people, as I know from my family, the many, many years didn't speak about what was in Auschwitz, what was in ghetto. Nobody wanted to talk about it. And never, for example, my father never read any book like that, because I have the book I wanted, please read maybe. He didn't never want. Anna, your father was in... Was... In ghetto Warsaw. Ah, in ghetto Warsaw, oh. Nahon. His name was Friedman? Small child, because yes, because he was the small, but the brother was fighting in the two uprising, in two uprising. The by Komemut, yes, the older brother. Brother. Uh-huh. My father escaped to the Sorry. How old was he? Can. His age, what was his age? Can. I just think he was from the 1930. Ah, who are you? Can he hire Can Yele? No. At your dad, the Eiser Hovugar in our. Can, Świętojerska.
Świętojewska. וחיה זה חיה צ'סנה שווינטויבסקה, זה חיה, the last was my grandparents, not, there was big house, was many family, and that was the last, and because the first was the ghetto with these streets, after the ghetto was little bit smaller of this street. Okay. This was the border when was the Anielewicz and all the group was in Świętojerska was keeping the guns. Yes, there was the and the place where there was after there was coming out from the ghetto to outside there was this house. כן. זאת אומרת, יכול להיות שאבא שלך כילד גר בבניין איפה שהחלונות פנו אל החוץ ארי? כן, כן, זה חיה, לפני זה חיה גטו, אחרי זה בחוץ. אהה, מעניין. One house, there was the border, but they was escaping, everybody was escaping, of course. But anyhow, my father was Warsaw. When I was reading the Kapłan, now the dictionary, the memoir of the Kapłan from the ghetto, also the language was the same. רגע, מה זה Kapłan? לא הבנתי. Kapłan זה חיה דיס... Kapłan. Kapłan, נכון, Kapłan זה פולני. קראת אלף Kapłan, כן. כן. עכשיו, it's the same language, even they use it. The Warsaw, this generation, they have their own language. In Polish and Yiddish was the same as, you know, the phrase and the slang was almost, everybody use it. Now nobody understand this slang anymore. Even the Polani, nobody understand anymore. There was between the Jewish use it, the Polish in the special way. Also, they have the special slang of the Yiddish. כן, יש ספר, אנה, יש ספר, סלובו נוביני, בפולנית, על השפה המיוחדת בזמן השואה של היהודים. יש ספר, מילון כזה, עם כל המונחים האלה, כן? ואני אזכר, המחבר הוא איש ידוע מאוד, ואני אגיד לך בהזדמנות, כדאי לך לראות את זה, בפולין תמצאי את זה בספרי. אנה, אבא שלך עוד בחיים? התרגום של השם בפולנית זה innocent words, כן? כן. אוקיי. אבל אני שאלתי אם אבא שלך עוד בחיים. לא, שניים. הוא לא סיפר, הוא סיפר לך בסוף על מה שקרה איתו בוורשה? בלה. Did he tell you? Did he tell you what happened with him in Warsaw? There was only the last 5-6 years we start to talk about it. Nobody, my family. Nobody is talking about these things in family after the war. The people who knows, but for the young generation, was like when you started to ask, they said, was, okay, everybody have the bed, blah, blah, blah. Nobody, even my uncle was in, one of my uncle was in three camps, uh-huh. And he survived, but he was in the march of the dead. כן, אבל זה, when you asked him, he said, yes, I was, and just said, finish the discussion, you know, he will say, yes, I was, okay, no any discussion. So I only start to know 5-6 years ago how really was the street, everything, so what's happened, because nobody wanted to talk. So I wanted to say, to be back to them, to the book. For me, when I am reading, I understand the people who survive, really survive, yeah. In that condition, nobody wanted to talk about. Okay, Anna, על זה אני רוצה לענות לך. I want to answer what you began to say. גם במדינת ישראל, היו שני סוגים של ניצולים. כן. הרבה ניצולים, כמו במשפחה שלך, לא סיפרו על מה שקרה.
אבל היו אחרים שכן סיפרו. עכשיו, קצטניק או יחיאל דינור הוא דוגמה של ניצול שואה שחשב שהחובה שלו, his duty, his historical duty, זה לא לשתוק ורק לספר על זה. נכון, במדינת ישראל הרבה אנשים לא סיפרו, אבל היו כאלה כמו קצטניק וכמו משפחות רגילות אחרות שכן סיפרו. ולכן כשאת אומרת, אנה, שהספר סלמנדרה הגיע בזמן לא נכון, השאלה לא נכון בשביל מי? בשביל קצטניק זה היה הזמן הכי נכון, כי היה צריך מיד להודיע מה קורה כדי לדעת באיזה עולם אנחנו חיים. לא נכון זה היה מצד מבקרי הספר. אני סיפרתי לכם שבספר שלי שפרסמתי על קצטניק ב-2009, יש לי פרק איך כתבו אנשים על סלמנדרה במחצית הראשונה של 47. חצי שנה אחרי שהופיע הספר, מה כתבו אנשים. אז היו כאלה שאמרו מה שאנה אומרת, it's not time to speak about such things, and we don't want literature, we want history, אבל היו אחרים שמעטים, שדווקא חשבו שזה זמן נכון. מבחינתנו, אנחנו היום, או אני לפחות חושב, שטוב עשו כל אלה שרצו להגיב מיד ולספר, מכיוון שברגע, אז זה אני אומר באופן כללי, ברגע שקורה משהו של רשע, דבר לא טוב, injustice, משהו outrageous. אם אנחנו שותקים, זה יקרה שוב ושוב. חייבים למחות. We have to, איך אומרים למחות באנגלית? פרוטסט. We have to protest על כל דבר, בכל תחום, בכל רגע של חיינו. ודאי, we have to protest כאשר עם שלם שותק ומוציא ממנו רוצחים של עם אחר. לא רק לגבי היהודים. כן. רציתי רגע לשאול משהו את אנה. כן? כן. My late wife, she was born in Otvotsk. It's near to me where I am living now. And there are a part of her family still in Warsaw, but I lost contact with them. The family is Greenberg. The famous name. I will try. I will ask someone who, because I will tell you, in Zhich, where the professor Shane people in Zhich. Archeon. Nobody's anymore who knows. I mean, when I started in 1985, 86 to looking something there, there was still the old people and I couldn't ask about everything. They know everything, the names, where it was, the street, everything. Now is the young generation. If you want to ask, the internet, if it's, you don't find in internet, its meaning doesn't exist, what is not true. Because people had in the head, the memory, and they have the know where is the book about everything they know. Now, this generation, you can't ask nothing. אני רוצה להגיד משהו, ככה סליחה שאני מקלקלת את זה, עכשיו 7:34, ואנה, הדברים שאת מספרת כל כך כל כך מעניינים, ואני מדברת בשם עצמי, אבל יחיאל, אולי גם אתה מוכן, שאנה תספר לנו, אני רוצה לסכם ולהגיד, כי עברנו את הזמן, אני רוצה לסכם ולהגיד, רבותיי, היום
סוף סוף יש לנו פגישה אינטראקטיבית, איפה שאנחנו לומדים כל אחד מן השני. נכון. וכמו שאתם רואים, עניין השואה, עוד לא התחלנו אפילו לדבר על זה, לגבי המשפחות שלנו, ואפילו, כן. זה היה מאוד חשוב מה שהיום. אם את תהיי מוכנה לספר לנו ככה קצת על מה שקרה עם המשפחה בזמן השואה ואחרי השואה, איך הם נשארו בפולין, זה מאוד מעניין. ביום חמישי אנחנו נתחיל עם אנה. מרץ השם. יופי, תודה רבה. תודה רבה, להתראות. יופי, להתראות.